שמי חווה בלום, אני אופטיקאית ובעלי אופטומטריסט. הוא הקים את הקליניקה שלנו לפני יותר מ-40 שנה, ואני השתתפתי איתו. היום אני רוצה לספר לכם קצת על הקליניקה שלנו ועדשות מולטיפוקליות. במשך השנים, הפיזיולוגיה שלנו משתנה. בעיניים, השינויים גורמים למצב שיש לנו מרשם שונה לראייה לרחוק ולראייה לקרוב. וגם למרחק הביניים שכולל מחשב, עבודה במטבח, תערוכות ומצבים דומים. יש אנשים שמשתמשים בכמה זוגות משקפיים שונים, ולכן כל הזמן יש צורך לחפש אותם ולהחליף לפי התפקיד. יש פתרון טוב לזה, עדשות מולטיפוקליות. הרבה אנשים רק שומעים את המילה מולטיפוקל ומפחדים, ממש חוששים. יש הרבה פייק ניוז מאנשים שלא הסתדרו עם עדשות כאלה. היום העיצוב של עדשות מולטיפוקל לגמרי השתנה, מה שעושה את ההסתגלות קל ונוח. מאוד חשוב שהמרשם יהיה מדויק ומידות מיוחדות למיקוד של העדשות האלה גם מדויקות. לכן חשוב מאוד ללכת לאופטומטריסט שמתמחה בזה. לנו יש ניסיון רב במשך הרבה שנים עם הצלחת התאמות משקפי מולטיפוקל. אנו מזמינים אתכם להרים טלפון כדי לקבוע תור לבדיקת עיניים ולהתייעץ איתנו. 0894-66-095